טוב, אהלן, שלום לכולם. אני רואה פה פנים מוכרות וחדשות. חלקכם מכיר אותי, אני דביר. אמרתי, אני ממש מתרגש שיש היענות כזאת. אני כבר 24 שנים בעיצוב האנושי, ובהתחלה זה היה ממש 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 קטן, ועכשיו זה תופס. עברתי דרך ארוכה והקמתי את בית הספר ללימוד מקצועי של העיצוב האנושי. שמכשיר מדריכים, ואנחנו מלמדים קריאת מפה. ומה שאנחנו נעשה היום, אז השעה הראשונה היא תוקדש לניתוח מפות. אני אתן איזה הקדמונת קטנה, ואז אני אדגים על המפות כשעה. יש פה אנשים שיודעים הרבה מאוד, ויש אנשים שהם חדשים. אז מישהו חדש, יהיו דברים מן הסתם לא יהיו בדיוק ברורים, אבל אני אנסה להסביר as we go. אני אנסה להסביר כמה שיותר, וגם אם לא תבינו, אני בטוח שזה ייתן הרבה השראה וכיוון. ומי שיודע הרבה, אז יכול לעשות הרבה סדר, ואני מקווה שתצאו עם הרבה כלים מכאן. אז שעה נעשה את זה, אחר כך יהיה לנו הפסקה קצרה. בהפסקה דנית טבע ברוך, שעוזרת לי פה לנהל את השידור, ואם יש לכם בעיה טכנית, אז בבקשה תכתבו לה. דנית טבע ברוך, ובהפסקה היא תבחר מפה אחת מבין המשתתפים, ביניכם, מי שירצה, ו... ואחרי ההפסקה אנחנו נתבונן במפה הזאת, ובסוף, בסוף, בסוף, אולי יישאר לנו איזה זמן לשתיים, שלוש שאלות, ואז נפתח את המיקרופונים ונצא מהדממת המונולוג שלי. אז, אז בואו נתחיל. אז אני רוצה להראות לכם בעצם מה אני עושה כשמתבוננים במפה. ובואו נתחיל. נעשה, כשאנחנו מתבוננים במפה, אנחנו מתבוננים על מה שנמצא על פני השטח. זה מה שחשוב, זה התרשים גוף, המפה שהיא מתארת לנו ממש את הזרימה של האנרגיה בחיינו, כן? ואנחנו ממפים את התנועה הזאת, כן? הכל מתרחש בתנועה. ובתנועה הזאת יש סדר, ויש מלא אינפורמציה, מלא ערוצים וטיפוסים ואסטרטגיות וסמכויות וכל מיני דברים יפים. ו... אבל כל מפה היא בעצם מבטאת איזשהו תדר, איזשהו מוזיקה יש בו סדר. ואיך זה עובד? קודם כל, כשאנחנו מסתכלים על מפה, אני קודם כל מסתכל על כל הצבע שבמפה. מה שצבוע במפה אני קורא לזה, זה הגיבור. זה הגיבור, כי זה כוח החיים העקבי שאנחנו יכולים לסמוך עליו, שהוא תמיד נמצא אצלנו לאורך כל החיים. אז זה הגיבור. והגיבור הזה זה לא סתם איזה אוסף של איכויות, זה כוח החיים, כן? הגיבור זה בעצם הביטוי של כוח החיים, וכוח החיים הוא פועל בסדר מסוים, מהכבד לקל. זאת אומרת, כמו שקוראים לו כוח, העוצמה של כוח החיים קובעת את הסדר, איך זה עובד. זה מאוד חשוב לקרוא, לקרוא לזה בשמו, להסביר את זה נכון, בשביל שאנחנו מראים איך הדבר הזה אמור לפעול במיטבו. למשל, יש לנו גנרטור. אנחנו יודעים שכל גנרטור הוא בנוי להגיב לחיים. כן? הוא בנוי להגיב, האסטרטגיה זה להמתין לתגובה. אבל יש ערוצים, ואנחנו תמיד הולכים קודם כל לערוצים שמפעילים את האסטרטגיה והסמכות. זה המשקל של הגיבור, כן? שם נמצאת העוצמה של הגיבור. ב, ב, כי הערוצים נקבעים לפי הדומיננטיות של האנרגיה שלהם. אז הדומיננטיות נמצאת איפה שהאסטרטגיה והסמכות. אז אנחנו הולכים לגנרטור אוקיי, אז למה הוא מגיב? אז הערוצים הספציפיים שמתארים שמפעילים לו את הסקרל,
מראים בדיוק למה הוא מגיב, כן? לתכלס, למה הוא מגיב, וכל גנרטור מגיב אחר. אז, ו... אז בואו נתחיל להסתכל על המפות, ואז אני אוכל להסביר תוך כדי שאני מסתכל על מפות, כי יש כל כך הרבה מגוון של דברים, ואני בחרתי מפות ש... שיתארו, כי זה הרבה מפות, אחוז גבוה מהמפות שתפגשו, המהות שלהן תהיה דומה למפות שבחרתי, בגלל זה בחרתי אותן. אז אני תכף נשתף את המפות, ואז נתחיל להסתכל. אוקיי. אוקיי, אז הנה אנחנו רואים פה מפה, וכשאני מסתכל על מפה, אמרנו, אני קודם כל מסתכל על הצבע, כן? אני מסתכל על הצבע במפה, כי זה נותן לי את מה שאני יכול לסמוך עליו בחיים האלה, כן? אז במפה הזאת, העין שלי הולכת ישר, בואו אני אעשה שאני יכול לסמן, שאתם תראו על מה אני מסתכל. העין שלי ישר הולכת למרכז האדום הזה, שני מלמטה, הסקרל. 70% מהאנשים, כן, 67%, שני שליש מהאוכלוסייה, יש להם את המרכז הזה מוגדר, וישר זה מספר לי שהם גנרטורים, ומרכז הסקרל זה מרכז של אנרגיית החיים, הם באו לייצג את אנרגיית החיים, ואני רוצה לראות מה מגדיר את אנרגיית החיים הזאת, כן? זה אומר לי מיד שהם מתחברים לחיים מהעוצמה של תגובת הסקרא, מהעוצמה של תגובת האנרגיה שלהם עצמה. לא מהתגובה המנטלית, לא מה שהם חושבים ומה שהם רוצים, ובגלל זה האסטרטגיה שלהם נקראת להמתין להזמנה. אז במפה הזאת, הכוח שלה הוא להמתין להזמנה, ואני מסתכל, סליחה, לא להמתין להזמנה, סליחה, להמתין לתגובה, כן? היא ממתינה לתגובה שלה, היא לא ממתינה לאף אחד שיזמין אותה, היא ממתינה לעוצמה של התגובה שלה, שתראה לה אם זה נכון עבורה או לא נכון. במפה הזאת אני גם ישר רואה, כן, אמרתי, יש לנו שניים, יש לנו אסטרטגיה ויש לנו סמכות. אני רואה במפה הזאת שגם האסטרטגיה זה אסטרטגיה של גנרטור סקרל, וגם הסמכות זה סקרל. זאת אומרת, יש לי פה בינגו בינגו כזה, הכל נגמר ומתחיל בתהליך הזה של התגובתיות. כן, המתנה של הגנרטורית הזאת זה המנגנון הזה של תגובתיות. ובמנגנון הזה יש לה גם התחברות לחיים, מה שאנחנו קוראים אסטרטגיה, התגובה שלה, וגם בהירות לגבי, אוקיי, איזה תגובה היא אומרת לי ללכת, כן? הגבתי עכשיו, בתוך התגובה עצמה, כן, במקרה הזה, יש גם את הסמכות שלה, כן? בסקרא, זה אחד על אחד, וזה יש 35%, 30 שליש מהמפות, שליש מהמפות שתסתכלו, תהיה ליבת התהליך שלהם תהיה אדום כפול, כן? אדום אסטרטגיה, אדום בסמכות. זאת אומרת, כל התגובתיות שלה זה המצפן שלה בחיים. שליש מהאנשים. אז בואו נראה, אבל הגנרטורית הזאת מגיבה למשהו מאוד ספציפי, כן? זה כמו תיבת נגינה. כל מפה זה כמו תיבת נגינה שיודעת לנגן מוזיקה אלוהית, אבל מאוד ספציפית, כן? זה המוזיקה שהיא יכולה לנגן, ומתוך זה נפתחים החיים עבורה. אז בואו נראה למה היא נועדה להגיב. היא נועדה להגיב דרך, יש לה הרבה, כן? אנחנו צריכים לעשות סדר פה, כי יש פה, זה גנרטורית שיש לה פה 3 ערוצים שמפעילים לה את הסקרל הזה. אז אנחנו מתחילים, יש לנו תמיד סדר של מה קובע פה, זה ערוץ הפורמט שמחבר בין השורש לסקרל, וזה ערוץ הפורמט, זאת אומרת זה הערוץ שיוצר, זה הגנרטור שיוצר את הפורמט של החיים, בונה את החיים מתוך התגובתיות שלו, והערוץ הזה נקרא ערוץ הריכוז, עיצוב של נחישות. זאת אומרת, היא מגיבה לכל דבר שהיא
מאפשר לה לרקום את החיים ולהתרכז, זאת אומרת למקד את החיים ולהישאר בנחישות עם מה שנכון לה להתרכז עליו. זה כל דבר שהיא מגיבה, אני יכולה להתרכז עם זה או לא, אני יכולה להתרכז עם זה או לא. אבל זה לא כל הסיפור, יש לה עוד ערוצים. יש לה פה שער 34, כן? שזה שער שנקרא הכוח, העוצמה הגדולה. כן? סקרא זה מנוע של עוצמה, של אנרגיה, והמנוע הזה מחובר גם לספלין בצד שמאל, שזה המרכז של הבריאות של המודעות הגופנית שלנו, האינטואיציה שלנו, ופה אנחנו רואים שיש לה אינטואיציה חזקה שתמיד מתודלקת בתגובה שלו. אז היא לא רק מגיבה למה שהיא יכולה להתרכז איתו ולבנות מתוך הריכוז הזה את החיים, היא גם מגיבה בערוץ הזה, נקרא ערוץ העוצמה, היא גם מגיבה להעצים את עצמה. להעצים את עצמה פשוט לשרוד, כן? להעצים את עצמי. זה מאוד אני, אם אין אני לי מי לי, וזה זה העוצמה של הגנרטור כשהוא מגיב ברגע, מתוך האינטואיציה של הרגע, פשוט להעצים את עצמו בכל סיטואציה, כן? אז היא מעצימה את עצמה להתרכז ולהישאר עם משהו בנחישות, או היא מתרכזת בשביל להעצים את עצמה, כן? ועוד ערוץ גנרטור שמחבר את הסקרל הזה גם למרכז בצהוב, לג'י, לזהות שלה, כן? וזה הערוץ של החיפוש העצמי. החיפוש העצמי, זאת אומרת, להעצים את עצמי מתגובה לתגובה, למצוא את עצמי, זה חיפוש עצמי, למצוא את עצמי, לא חיפוש אחרי מקומות, אלא למצוא את האמת שלי, מתוך האנרגיה, מתוך העוצמה של התגובה שלי, שתעצים את הזהות שלי, שתעצים אותי, כן? ומתוך זה תעצים אחרים להיות את מי שהם. זה איכויות מאוד אינדיבידואליות. אז הגנרטורית הזאת היא מגיבה בעצם לשלושה כוחות חיים האלה. יש לנו את ערוץ הריכוז, היא מגיבה למשהו שהיא מתרכזת ויכולה להישאר איתו בנחישות שיעצים אותה ויעצים את עצמה, ויעצים את הזהות שלה, כן? ויעצים את הזהות שלה, את האמת שלה. זאת אומרת, כל דבר שהיא מגיבה זה צריך להיות משהו שהסקרל שלה, שהוא אומר כן, ללכת לשתות משהו, לאכול משהו, זה צריך להעצים את עצמה, להעצים את עצמה, את ההתנהגות שלה, את העצמי שלה, ושזה משהו שיאפשר לה להישאר בריכוז. זה מאוד לא בריא לה לעשות כל מיני דברים בעת או בעונה אחת, כן? בריא לה מאוד להיות מרוכזת, כן? אז לזה היא מגיבה, זה נורא פשוט. זה נורא פשוט, אנחנו ממפים את זה, אבל כשאנחנו מדברים עם הגנרטורית, כל דבר שלא מעצים את עצמה, הוא לא נכון לה, כן? יש גנרטורים שמגיבים בלתמוך, זה הכוח שלהם, כל דבר שיכול לגרום להם לתמוך בחיים, זה הדבר שאליו הם יגיבו. זה פה לא הסיפור, פה הסיפור זה כמו שאמרתי, כן? עכשיו, אז זה מוביל אותנו, ועכשיו זה מוביל אותנו, ויש לנו עוד איכויות, כן? אז זה מה מזה היא מתחברת לחיים, ועם זה, ו, וברגע שיש לה את התגובה, שאותו כוח חיים אומר, אני יכולה להתרכז עם זה, להעצים את עצמי ולמצוא את האמת הפנימית שלי, באותו רגע נכנסים לפועל גם הערוצים האחרים. ויש לה את ערוץ השיפוטיות. באותו רגע היא יכולה גם להציע את השיפוטיות שלה. רק מתוך התגובתיות הזאת, השיפוטיות הזאת יכולה לצאת החוצה טוב. אם היא מובילה עם השיפוטיות שלה, זה לא יצא טוב. היא יכולה להיות, כן, יש לה עיצוב של לא יודע סוב הרצון, במובן שהוא תמיד רוצה לשפר, הוא רוצה לשפר, והוא רואה, יש לה את העין לראות מה אפשר לשפר, כן? וזה הערוץ שיש לו איכות פרוג'קטורית, שהאיכות הזאת צריך להזמין אותה, כן? היא יכולה להגיב בעוצמה, ואז להגיד למישהו, שמע, יש לי מה להגיד, איך אפשר לעשות את זה יותר טוב, אפשר להגיד, היא צריכה לשאול, היא צריכה שהאיכות הזאת תוזמן ממנו, כן? ו, ויש לה פה עוד ערוץ נוסף שמחבר את אותו ספלין שלה לזהות שלה, וזה ערוץ של הצורה המושלמת. הצורה המושלמת זאת אומרת שהיא אינטואיטיבית, היא יודעת איך להתנהג בצורה שתבטיח את ההישרדות שלה. זה מחובר לערוצים האחרים, הגנרטורים שמאוד העצימו אותה, אתם זוכרים?
אז היא מאוד מעצימה את עצמה, יש לה איכויות מאוד אינדיבידואליות של העצמה עצמית, היא מעצימה את עצמה והיא יודעת לשרוד באופן מושלם, בצורה אינטואיטיבית, ללכת בין הטיפות ככה שהיא תצא ותעצים את עצמה, היא תיצור איזושהי הרמוניה בתוך התנועה שלה, כן? שתבטיח את ההישרדות שלה. אז אתם רואים איזה תנועה עוצמתית יש לנו של איך היא מגיבה, ומתוך התגובה אולי היכולת לשרוד בצורה מדהימה, ויכולת של לתרום ולשתף את השיפוטיות שלה, לשתף את השיפוטיות שלה. ואז, תראו, וזה מעניין, אחרון חביב בתוך כל המרקם של הגיבור, יש לנו עוד ערוץ אחד למעלה, הוא אחרון חביב. כן, וזה הערוץ שבעצם הוא אחרון חביב, אבל זה הייעוד שלה. תראו איזה פרדוקס. בגלל זה כל כך חשוב להתחיל נכון. כי הייעוד שלה, במקרה שלה, במפה שלה, הוא בא אחרון. זאת אומרת, היא קודם צריכה להגיב, כמו שאמרנו, מכל התהליך שתיארתי אותו, ורק אז היא יכולה להביא את המתנה המנטלית שלה. זה נקרא ערוץ ההמשגה. כן, ערוץ שהוא מוכשר לבטא את הידיעה הפנימית שלו. היא ממש, היא באה לפה להסביר תובנות ידיעה שלה. מן הסתם הידיעה שלה תהיה קשורה לכל האיכויות האחרות, לדברים שאפשר לתקן מתוך ערוץ השיפוטיות שלה, ושמתוך הריכוז שלה, מתוך הריכוז והעצמה העצמית, זה דברים שהיא נשארה איתם בנחישות ולמדה אותם, ועברה איתם ומצאה את עצמה בתוך התהליך, כי יש לה את הערוץ הגנרטור, אתם זוכרים, של למצוא את עצמה, ומתוך זה יביא אותה לייעוד שלה, שזה ערוץ מנטלי בכלל, וערוצים מנטליים הם תמיד באים בסוף. זאת אומרת, הערוץ המנטלי זה השמש אדמה שלה, יפה, השמש אדמה שלה, אני אעשה את זה ככה, השמש אדמה שלה, שנמצאת פה, כן, זה הערוץ הזה, כן, זה הערוץ הזה, זה השמש אדמה, והשמש אדמה זה 70% ממי שאנחנו. אז 70% ממי שהיא, זה הייעוד שלה, היא באה לפה להסביר את הידיעה העמוקה שלה, ואם היא עושה את זה בתזמון הנכון, היא יכולה לצאת גאונה. אם היא עושה את זה בתזמון הלא נכון, היא יוצאת פריקית. היא פשוט יוצאת פריקית. וכל זה אין לה גישה לזה, כן? אין לה גישה לזה. היא צריכה לראות קודם כל שהיא ממתינה לתגובה של הסקרל, שתתחיל את הפינג פונג של תגובתיות עם איזה כוחות שמניעים אותה. שמתחילים אותה, כן, היא גנרטורית, משהו שמתחיל אותה וגורם לתגובה העוצמתית שלה לצאת, ומתוך זה באה ההזדמנות לבטא את כל הידיעה שלה, שהיא כל כך רוצה לבטא, כן, היא נורא רוצה לבטא את הידיעה הזאת, אבל היא צריכה להמתין, זה ערוץ עם איכות פרוג'קטורית, זאת אומרת, זה איכות שצריך להזמין אותה. כל האיכויות המנטליות זה איכויות שצריך להזמין אותה. אז את הידיעה הזאת היא צריכה לחכות, אחרת לא יבינו אותה, יחשבו שהיא סתם מדברת דברים הזויים, כי זה גם ידיעה מאוד אינדיבידואלית. אז, אז זה נועד לעבוד, כן, מתוך התגובתיות והעוצמתית שלה, יבואו הזדמנויות והכוחות שיבקשו, שישאלו אותה, נו, מה את אומרת, את יכולה להסביר לי, ומתוך זה הייעוד שלה יוכל לצאת. עכשיו, זה הגיבור, כן? זה הגיבור, כן? רקמנו פה את הגיבור, אבל יש לנו עוד צד במפה וזה כל מה שלבן, כן? יש סדר. אז עשינו, זה הסדר של הגיבור, ויש לנו גם סדר במה שפתוח במפה. ומה שפתוח במפה זה משהו לא עקבי. יש לנו את הכל. לכולנו יש את הכל. בגלל זה כל כך מבלבל. אבל מה שפתוח הוא לא עקבי. הוא לא עקבי. אבל זה בדיוק מה שמעניין את המיינד שלנו. אז כל ההתניות שלנו נכנסות ממה שפתוח אצלנו. כי זה המקום שהמיינד שלנו נמצא בו. זה מה שמעניין אותנו, כן? אז המיינד שלנו מסתובב במקומות הפתוחים ומנסה למלא אותם, למצוא אותם, להגביר אותם, וזה מה שהוא עושה.
אז בואו נראה מה, ויש איזשהו סדר. בגלל זה כל מה שנכנס דרך המרכזים הפתוחים, אנחנו קולטים אותו בצורה מוגברת. כן? כל מה שנכנס במרכזים הפתוחים. אז כל העוצמה שלה, תחשבו, זה לא הדבר שהכי מעניין אותה. מה שמעניין אותה זה מה שפתוח אצלה. אז בואו נראה מה פתוח אצלה. אנחנו יודעים שמשם היא, היא יוצאת החוצה מהתהליך שלו. זה מה שמוציא אותה, מושך אותה מהתהליך שלה החוצה. אז בואו נראה מה בפתיחות הזאת, מה הסדר בפתיחות, מה מוביל את ההתניות, כן? מה מוביל את ההתניות של המפה הזאת. אה, בואו נעשה פה, לא, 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 אני מנסה לסמן משהו, הנה, הנה. אז הדבר הראשון שאני הולך, אתם רואים, עשיתי פה קו, כי אני, כי אני רואה במפה הזאת יש פיצול הגדרה. במפה הזאת יש פיצול הגדרה, זאת אומרת, כל החלקים מתחת לקו הם מחוברים יחד. הם זורמים, כן, דרך המרכזים, הכל זורם יחד, אבל הם לא מחוברים בערוץ, כן? אין ערוץ מלא, בשחור או אדום, לא משנה כרגע, אין ערוץ מלא שמחבר את זה ל, למיינד הזה, לגרון, כן? לגרון שמחובר, המיינד פה מחובר לגרון, בגלל זה הוא יכול לבטא את עצמו כל כך טוב, אבל כל האנרגיה הזאת לא מחוברת אליו, ויש פה שערים, יש פה שערים מסוימים, כן? יש פה שערים מסוימים שהשערים האלה הם מה שמחבר, כן? הם מה שמחבר, זה הפתוח, כן? הפתוח בשערים פה. יש פה שלושה שערים שאם היה להם אותה, היא הייתה, הכל היה מחובר יחדיו, ומבחינת המיינד שלה, זה בדיוק מה שחסר לה. מבחינת המיינד שלה, זה מה שהיא צריכה, כן? אז מבחינת המיינד היא תחפש תמיד, זה מה שיוביל את ההתניה שלה. אז יש לנו איזה שערים יש לנו פה? יש פה שער 8. שער 8 זה שער של תרומה. אני צריכה לתרום יותר, אני צריכה לתרום יותר. ושער 7 זה שער של הנהגה, הנהגה, התפקיד של העצמי בהובלה של אנשים אחרים. בכל אינטראקציה, כשאנחנו מובילים, זה בא דרך שער 7. אז אני צריכה לדעת איך להוביל, אני צריכה להוביל, כן? אני צריכה להוביל, אחרת אני לא אוכל להשפיע. הנה, זה השער ממול, זה שער ההשפעה. ההשפעה דרך כל התובנות המנטליות כל האנרגיה שמחפשת, כן? האנרגיה שלה לא מתחברת לגרון. כן? והיא רוצה להתחבר לגרון, איך? היא חושבת שהיא צריכה לתרום יותר, לתרום יותר איך, ופה ההתניה, איך ההתניה תוציא אותה ממה שנכון לה, היא תגרום לה לתרום, לתרום עכשיו, כן? אני צריכה לתרום עכשיו, כי השער השלישי שמחבר את שני החלקים האלה זה שער 20 פה, פה, וזה שער של העכשיו, שכל דבר הוא צריך להיות עכשיו, בהווה. כן? אז בהווה אני צריכה לתרום ואני צריכה להוביל. אני צריכה להוביל ולתרום, אחרת שום דבר לא יקרה בחיים שלי, זה חסר לי. אני לא תורמת מספיק ואני לא מובילה ואני לא עושה את זה עכשיו. אז עכשיו אני אגיד את מה שאני חושבת כדי שאני אוכל לתרום. ואז הם לא יבינו אותי, ואז כל התהליך שלי יסתבך. אני לא אמתין לתגובה שלי, כי אני צריכה לתרום, והמיינד חושב שזה בדיוק מה שאני צריך. וזה, אז זה מוביל את כל הפתיחות שלו. והפתיחות שלה יש פה עוד מרכזים פתוחים שהם הולכים אחרי השלושה שערים האלה. אז אם אני לא אתרום, כן, עכשיו ויוביל, אז מה אני שווה? כי האגו שלה, כן, מרכז הלב, האגו וכוח הרצון הוא פתוח. הערכה העצמית נמצאת שם, כן, כל הנושא, זה פתוח לגמרי. אם אני לא עושה את זה, מה אני שווה? לא, אני צריכה להוכיח להם שאני שווה, זה ההתניה הכי גדולה. אז אני צריכה להוכיח להם שאני שווה משהו בזה שאני תורמת מובילה עכשיו, כן? ואני עושה את זה בזה שאני מסבירה, כן, דברים שהם לא רלוונטיים, כי יש פה יש פה מרכז הראש הפתוח, מרכז הראש זה ההשראה, אבל כשהוא פתוח ההתניה היא להתעסק עם הדברים שהם לא רלוונטיים. אז אני צריכה להוביל
לתרום עכשיו כדי להוכיח את עצמי עם דברים שהם לא רלוונטיים. ולא להגיד את האמת שלי כדי להימנע מעימות בכל הבלגן הזה, כן? כי זה פה יש לה גם את מרכז הרגש פתוח, והוא, כן, הוא מרכז של כל הגל הרגשי, שהיא פתוחה, היא מאוד רגישה לכל הרגישות של כל העולם מסביבה, והיא לא, כן, והיא חווה את זה פי שניים, כי זה פתוח, כל הרגשות של אחרים, אז היא לא רוצה, ההתניה הכי גדולה זה להימנע מעימות רגשי ומהאמת. כן? אז זה בדיוק כל הדברים האלה. אני חייבת לתרום ולהוביל עכשיו כדי להימנע מעימות רגשי, להוכיח שאני שווה על ידי זה שאני אסביר דברים שלא רלוונטיים עבורי. וואו, ואתם יודעים מה התוצאות? היא לא תהיה בה, זה יוציא אותה מהריכוז שלה, כן? שזה המאסט שלה, כן? זה הערוץ הגנרטור. היא חייבת להיות בריכוז שלה. היא חייבת להיות בריכוז שלה. כן? והיא חייבת להיות בתגובתיות של העצמי שלה, שיראה לה מי הכוחות בכלל שאיתם היא יכולה להעצים את עצמה, ומי הכוחות שמעוניינים בכלל לשמוע את המיינד שלה, כן? אז כל זה יוציא אותה. וכל זה, שיש לה גם את האיכות של שיפוטיות, שיכולה לבוא מאוד לא טוב לאנשים, כן? היא גם מסבירה הרבה, וגם יש לה איכות של שיפוטיות שיכולה לבוא לא טוב לאנשים. אם היא לא באה. כן? בגלל זה אנחנו מתחילים לתאר קודם כל את הכוחות של הסקרל, כי זה הדבר היחיד, כן? היא צריכה להיכנע לתגובתיות, לשים לב אם התגובתיות עולה, כן? דרך התגובה ברגע שהיא יכולה להביע את עצמה גם בטון של הדיבור, את רוצה לעשות את זה? כן, זה נפתח. למה זה נפתח? כי אני יכולה להתרכז עם זה ולהעצים את עצמי ולמצוא את עצמי לתוך זה, כן? בנוסף לכל זה יש לה את הפרופיל, אני לא אכנס לזה, כן, כי כבר הארכתי במפה הזאת, אבל, אבל זה ייתן לנו כבר איזשהו תקדים במפה הזאת, לעוד מפות שאני אכנס אליהן. אז המפה הזאת, הפרופיל שלה זה 3-6, 3-6. אז בקצרה, מה שקופץ לי פה, שזה לא רק זה יש לה יכולת לשיפוטיות ולהביע ולבטא את עצמה, היא גם מבטאת את מה שהיא רואה שלא עובד מסביבה. כן, הקו השלישי הוא רואה מה לא עובד. הוא מניע דברים מתוך זה. הוא מאוד חיוני ומזיז דברים. אז, אז תחשבו מה קורה שהיא לא נכנעת, כן? היא לא מתמסרת לתגובתיות שלה ומתחילה עם המים. והמים, לאן הוא ילך? הוא ילך לכל מה שתיארנו בפתיחות שלו. הוא ילך לשם והוא יגרור אותה כאילו לדבר ולהתחיל לתקן, כי יש לה את הערוץ השיפוטיות ויש לה את הקו השלישי בפרופיל שרואה מה לא עובד, וכל דבר שהיא אומרת יש לו מחיר. בגלל זה, אז כדאי שהמחיר יהיה מדויק. כדאי שהמחיר יהיה מדויק, והקו השלישי, 3-6, זאת אומרת 30 שנים ראשונות של החיים, ו3-3, היא עושה טעויות, זה חלק מהתהליך שלה, אז היא צריכה לעשות לפחות את הטעויות הנכונות שיביאו לו לאיזשהו גילוי, כן? אז הכל מתחיל, ואיך אפשר לעשות את זה בדרך אחת? אני מגיבה, אני פשוט נכנעת לתגובה, והתגובה מראה לי מה האמת שלי. אז זהו, זה היה מפה, וכמובן שיש עוד דברים לנגוע, אבל נגעתי כבר בהרבה, הרבה, הרבה, הרבה במפה הזאת, ואני רוצה לעבור למפה אחרת. הנה, ומפה שחלק ממנה כבר יש לי פה, שאני לא צריך לחזור על אותם דברים, אבל אני יכול להסביר לכם פה את הסדר הטוב, כן? אז אם תשימו לב, במפה הזאת, אני אתחיל מהסוף להתחלה, כן? בשביל להראות לכם מה קורה פה. במפה הזאת יש לנו עוד פעם את אותו ערוץ המנטלי הזה, כן? שמחבר את המיינד לגרון, כן? זה גרון שיכול לבטא את עצמו, וואו. זה גם השמש אדמה שלה, זאת אומרת, גם אצלה זה הייעוד שלה להסביר את עצמה. היא פשוט באה להסביר את עצמה, כן? אז, וגם אצלה, זה יהיה הסוף של כל כן, איך שהאנרגיה זזה ורוקמת את החיים, גם אצלה. אבל אצלה יש שינוי אחד. קודם כל, היא גם גנרטורית. אז גם אצלה אני מתחיל מזה שהיא גנרטורית, זאת אומרת, גם היא מתחברת לחיים מתוך התגובתיות שלה. מתוך התגובתיות שלה היא מתחברת לחיים, מתוך העוצמה של התגובתיות, ואני מחפש
את הערוצים ש, שמפעילים לה את התגובתיות הזאת, את הגנרטוריות הזאת, כן? ואז אני רואה שיש פה שני ערוצים, כן? שני ערוצים, אחד, שניים שמפעילים. אז עם מה אני מתחיל? אני מתחיל עם זה שיש לה ערוץ אחד פה, הערוץ הזה, שהוא מפעיל גם את הסמכות שלו, כן? וזה, זאת אומרת, זו גנרטורית רגשית. זו גנרטורית שהסמכות שלה היא בסולר פלקסוס, שזה המרכז הרגשי. ופה זה בינגו, פאף, זאת אומרת, אם אצל ההיא המפה הראשונה זה היה סקרל סקרל, אז פה זה סקרל רגשי, כן? ופה אנחנו נוגעים עוד פעם בתהליך, במהות תהליך של שליש מהאוכלוסייה, בגלל זה בחרתי בזה. שליש מהאוכלוסייה הם גנרטורים רגשיים, כמו זאת, כמו המפה הזאת, ושליש מהאוכלוסייה הם גנרטורים סקרליים, כמו שראינו. וזה כולל גם את ה-Manifesting Generators, כולל גם את ה-MGs, כן? זה כולל גם אותם, הם קודם כל יצורים סקרליים, שמגיבים. הם מגיבים, והסמכות שלהם, פה במפה הזאת, אנחנו רואים שזה לא Manifesting Generator, זה גנרטורית, טהורה, והסמכות שלה היא רגשית. היא רגשית, אז זאת אומרת, הערוץ הזה, הוא מוביל את כל המפה הזאת. הערוץ הזה, כי הוא מפעיל ומחבר, כן, יש לנו פה מקרה שהוא מחבר את הסקרל, שזה הטיפוס, האורה התגובתית שלה, מחבר אותה להחלטה שלה, שהיא התהליך הרגשי שלה בכלל, כן? אז קודם כל, האורה הגנרטורית, כן, אני משלים גם דברים שלא אמרתי, האורה הגנרטורית, התגובתיות שלה, היכולת תגובתיות שלה באה מתוך האורה מאוד פתוחה, האורה פתוחה, שכל מה שהיא מגיבה אליו בחיוב, כן, שהיא עושה, כן, אז היא בעצם מחבקת אותו, היא לוקחת אותו פנימה, כן, ומתחילה לבנות איתו את החיים. ופה אנחנו רואים שזה הערוץ הזה מחבר את הסקרל למרכז הרגשי. אז ברגע שהיא מגיבה, היא הולכת למקום הרגשי, והמקום הרגשי הוא לוקח את הקלפים, כן? הוא נהיה הסמכות בקבלת החלטות. זאת אומרת, התגובתיות שלה ברגע היא לא התגובה אצלה כמו במפה הראשונה, אלא זה הולך לתהליך הרגשי, והכימיה הרגשית דורשת זמן לכל דבר, כן? אין אמת ברגע, הפוך מהמפה הקודמת, כן? וזה שליש מהאוכלוסייה. אין אמת ברגע, אז התגובה רק מתחילה איזשהו תהליך, אבל זה עוד לא כן או לא. זאת אומרת, היא לא יכולה להגיד כן או לא ברגע, אף פעם, והדבר הכי לא בריא שלה זה לתת את עצמה ברגע, להחליט החלטה חשובה, שכמה שלא תהיה חשובה, היא צריכה לתת את ה-time zone שלה, אז אזור זמן שלה, זה זמן שהוא הולך ומתבהר. ומתוך זה היא צריכה לסמוך על זה, שאם היא מפספסת משהו בגלל שלקח לה זמן, זה בסדר. אוקיי, אבל מה התהליך הזה שמחבר את זה? זה לא סתם גנרטורית מגיבה ותהליך רגשי, זה ספציפי הערוץ הזה, כוח החיים הזה שעושה את זה. אז כוח החיים הזה זה ערוץ האינטימיות, כן? וערוץ האינטימיות זה אומר שהיא מגיבה, כן? היא מגיבה לכל דבר שיוצר אינטימיות. כל דבר שמאפשר לה את החיכוך עם האחר שיבנה אינטימיות, את החיכוך שיאפשר את החדירה מבעד לברייר, למה שמפריד בינינו, כן? אז זה ערוץ האינטימיות, והתגובה שלה, קודם כל התגובה שלה שהיא מתחברת לסמכות שלה זה האם בדבר הזה יש לי אינטימיות או אין. זאת אומרת, היא הולכת לקנות בית, היא צריכה, היא הולכת לקנות בית, היא הולכת לעשות ביזנס עם מישהו, קודם כל היא צריכה לראות, כן? מתוך זה יהיה הנכונות של התהליך שלה, צריך להיות שם איזשהו איכות של אינטימיות עם מישהו, כן? היא בונה את החיים מתוך אינטימיות, כן? יש לה פוריות, זה באמת ערוץ שיש בו פוריות.
אבל אינטימיות זה לא משהו שנבנה ברגע, נכון? זה איכות רגשית. אינטימיות זה דבר שלוקח זמן להתבהר, צריך זמן לראות אם אפשר לעשות אינטימיות. וואו, אני נלהב מהשיחה שלנו, אבל אני עוד לא יודע אם זה אינטימיות שמאפשרת לי לקחת את זה, לעשות משהו ביחד, להתקשר בכל רובד שהוא. כן, גם אם אני הולך לעבוד ויש לי את הערוץ הזה, אני צריך אינטימיות עם הבוס שלי, עם הבוסית שלי, עם החברה שלי, עם החבר שלי. כל דבר דורש עומק רגשי, ואני צריכה לראות בתהליך אם זה אפשרי או לא אפשרי, כן? זה הסמכות שלי. וזה המהות, זה המהות של התהליך. תחשבו שהבן אדם הזה, כאילו, יש אינטימיות, אין אינטימיות, זהו, נגמר הסיפור. יש אינטימיות, אין אינטימיות. והיא חייבת להתמסר לזה, כן? כי אינטימיות זה לא הדבר הכי, כן, יכול להיות ברגע מסוים דברים אחרים יותר חשובים למיינד, אבל האנרגיה שלה היא נוקשה, כן? אנרגיה זה כוח החיים, זה משקל של עוצמה שדורש אינטימיות. וזה לא רק, ועכשיו, ברגע שיש את האינטימיות, שהתהליך הזה הוא נמצא באיזושהי התבהרות, כן? התבהרות שהיא רואה את ה-up and down, זה התהליך הרגשי תמיד, לתת לראות את כל הפוטנציאל של זה וכל היופי של זה, ולראות את כל החסרונות של זה. אם אנחנו לא רואים את כל זה, אנחנו לא יכולים כאילו להגיע לבהירות. והבהירות היא הזמן, זה לא בהירות מוחלטת, אבל זה הזמן שאנחנו מתחילים להרגיש איזשהו אנחנו מרגישים איזושהי רגיעה, רגיעה שהחיים בחרו עבורנו, כן? פתאום הרגש, כן, זה בסדר, בא לי את זה, אני מרגיש, כן, אני מרגיש שזה בסדר, אפילו אם זה לא יעבוד, כן? אפילו אם זה לא יעבוד, יש לי שם משהו ללמוד, כן? זה בסדר, אני לא אתחרט על זה, כי אין מה להתחרט עם החיים, זה לא בחירה של המיינד שיכול להתחרט, זה מה שזה. אז אנחנו רוצים לתת לה אנרגיה לדבר, להדריך אותנו, כן? ופה זה הבהירות הרגשית. ואז היא מגיבה לא רק לזה, היא מגיבה גם, כן? האינטימיות תתחיל גם מתגובה של הערוץ הגילוי, כן? זאת אומרת, אתם רואים, יש פה עוד ערוץ שמחבר את הסקרל שלה לזהות העצמית שלה, וזה נקרא ערוץ הגילוי. זאת אומרת, אני מגיבה, אני אומרת, כן? לאיזשהו תהליך של כניסה לאיזשהו חוויה, שמתוך החוויה הזאת משהו יתגלה, משהו שאני לא יודעת מה הערך שלו. זה ערך חווייתי. אתם רואים, זה ישות מאוד חווייתית, כן? מאוד סנטיננטל, כן? מאוד חושית, ההוויה הזאת. זה הוויה שזה לא אחד ועוד אחד שתיים, זה לא הגילוי של אחד ועוד אחד שתיים, זה לא גילוי כזה, זה גילוי של למידה מתוך חוויה. זאת אומרת, אני מגיבה למשהו אהה, זה משהו שאני מתחייבת לתוך התהליך הזה, כן, מתחייבת מתוך אנרגיית החיים, לתהליך שאני הולכת לגלות משהו בתהליך הזה. אני הולכת לגלות, לחוות משהו. מההתחלה ועד הסיום של whatever, של אותו דבר, כן? ובדבר הזה חייבת להיות אינטימיות. בדבר הזה חייבת להיות אינטימיות. זה מה שעושה לי את זה. ואז, כן, אם יש אינטימיות ויש גילוי, כן, אז אני יכול להיכנס ליחידות אחרות שהיו גם במפה הקודמת. אז פתאום מתגלה שיש לה גם שיפוטיות, שהשיפוטיות זה, כן, זה אדרנלין שרוצה לשפר בהתאם לאינסטינקטים במרכז של הספלין פה, כן, זה מרכז של אינטואיציה, ספלין, מודעות גוף, אינסטינקט למה ראוי לשפר, מה צריך לשפר, מה יתקלקל כאן, מה יתקלקל. אז יש לה את אותו ערוץ, זה עוד פעם איכות שצריכה לבוא אחרי האינטימיות והגילוי, אז בתוך האינטימיות היא תהיה גם שיפוטית, כן, אבל קודם כל אינטימיות. ואז, כן, ואז אנחנו מגיעים לאותו הייעוד שהיא תוכל להסביר. מה היא תסביר? מן הסתם היא תסביר מה שהיא גילתה בתהליך שלה, מתוך האינטימיות שלה, כן, תהליך של אינטימיות עם אנשים אחרים, היא גילתה משהו, ואת זה היא תסביר. מן הסתם היא תסביר את זה. ואנחנו רואים שהפרופיל שלה הוא 1-3, זאת אומרת שהיא חוקרת אולטימטיבית. היא מאוד חוקרת, היא תחקור כל דבר לעומק, היא לא תשחרר שום דבר עד שהיא לא תחקור והיא תתנסה בו, כי יש לה גם את השלוש, ואם זה לא עובד, אז היא תנתץ את זה ותחקור שוב, בשביל למצוא משהו שעובד מתוך כל
דברים שלא עובדים, שהיא רואה גם בגלל השלוש שלו. אז היא גם צריכה, כמו במפה הקודמת, לשים לב שהיא לא מדברת, כן, שהיא לא מקדימה את עצמה. ופה בואו נראה שהיא לא תקדים את עצמה, בואו נסתכל על מה שפתוח אצלה במפה ונראה פה. פה זה לא פיצול הגדרה, פה זה לא פיצול הגדרה, יש לנו תופעה אחרת. יש לנו תופעה שאנחנו קוראים לה הגדרה מפוצלת לשלוש. כן? יש לנו אחד למעלה, ויש לנו, הנה, אחד בצד ימין, כן? בצד, יש לנו הגדרה אחת פה, כן? כל הדבר הזה מחוברים, כל המהות שלה, סקרלית זה חלק אחד. חלק אחד זה פה, זה החלק של שיפוטיות. הם לא מחוברים אחד לשני, זו הגדרה שהיא מפוצלת לשלוש. אין ערוץ שלם שמחבר בין החלקים השונים. והערוץ המנטלי הזה, כן, של ההמשגה, זה החלק השלישי. אז במקרה כזה, כשאנחנו הולכים לראות, אוקיי, למה המיינד שלה נמשך שמוציא אותה מהתהליך שלה, כן? איפה החלונות שלה? כל מה שפתוח אצלנו זה לא רק התניות, זה גם פוטנציאל לחוכמה. אבל קודם כל אנחנו צריכים לשחרר, כן? אנחנו צריכים לחזור הביתה. הביתה זה איפה שהאנרגיה שלנו, איפה שהצבע בנו. אז אנחנו מסתכלים מה מוציא אותנו מתוך העוצמה שלה. אז המיינד, כשיש פיצול משולש, אז הוא לא מחפש שערים. הוא הולך ישר למרכזים שפתוחים, כן? בהגדרה מפוצלת לשלוש, הוא הולך ויש לה רק שני מרכזים פתוחים. אז אנחנו יודעים ששני המרכזים הפתוחים, התמות שלהם יובילו את מה שאנחנו קוראים הלא עצמי, זאת אומרת, מה שימשוך אותה להחליט החלטות מתוך מקום אחר. מה זה המקום? אז גם פה יש סדר. אז בין המרכזים הפתוחים זה מדליית הזהב, מרכז האגו וכוח הרצון, מרכז הלב, כן? של האגו וכוח הרצון, שהוא מפמפם ברצוניות שלו את הדם של החיים, כן? והוא מביא לערך עצמי, שהמהות שלו זה תמיכה הרבה במישור החומרי, ובמישור של הערך העצמי, self-esteem, כן? הסלף אסטים שלנו, הערך העצמי, וה... אז כשזה פתוח לגמרי, אז הערך העצמי זה לא דבר ברור מאליו בכלל, זה משהו שהוא בעצם, הוא גם לא צריך להיות ברור, זה לא העניין שלה בכלל. העוצמה שלה נמצאת בסקרל שלה, שהוא מגיב לאינטימיות ולגילוי. וואו, שם יש לה וואחד עוצמה, היא לא צריכה את האגו הזה. אבל זה מה שהמיינד נמשך אליו, כן? והמיינד חושב שאני לא מספיק טובה, ואני צריכה להוכיח את עצמי, אני צריכה לעשות משהו, אני צריכה לעשות משהו שלא בא לי לעשות, משהו שאין בו אינטימיות. הרי אתם זוכרים, העוצמה שלה דורשת אינטימיות, אז אני צריכה משהו יוציא אותי מהאינטימיות ומהתהליך גילוי, כי אז אני אוכיח להם, אני אעשה משהו שלא בא לי, כי הם אמרו, או כי מישהו אמר משהו והגבתי. אבל אפילו שהגבת, את צריכה בהירות רגשית, את לא יכולה להגיב ברגע, כן? אז אז זה מה שימשוך אותי. וזה ימשוך אותי, וזה גם במפה הראשונה היה לנו את המרכזים האלה, הם פשוט היו בצורה אחרת, הם הובלו על ידי שערים, פה הם מובילים בעצמם, אז התמה של האגו הזה תוביל, הערך העצמי מוביל את הכוחות שיוציאו אותה מהעוצמה שלה, ו, והמרכז הראש, עוד פעם, הראש זה הלחץ המנטלי להבין ולדעת את החיים, כן? וכשהוא פתוח זה, וואו, תנו לי עוד השראה, אני צריכה לדעת, ואני מנסה, כן, יש לה אנטנות, כן, יש לה שתי אנטנות שמסתכלות מהמיינד, המיינד שלה הוא חזק מאוד, זה השמש אדמה, ויש לו אנטנות להשראה, תנו, תשאלו, אני חייבת לענות על ההשראה, אני חייבת להבין את ההשראה הזאת, ואז אני חייבת להבין את מה שהוא אפילו לא רלוונטי עבורי, כי אין בו אינטימיות. לא הגבתי אליו בכלל, אבל המיינד הולך לשם, וואו, איזה פוסט מעורר השראה בפייסבוק, אני חייבת לקרוא, ואני חייבת להבין אותו, ואני חייבת להתחיל לענות בתגובות, ואני חייבת, whatever. כי אז אני אוכיח שאני שווה משהו, כן? אבל זה לא יעבוד, כי בסוף היא תהיה מתוסכלת, כי היא לא ממתינה לה.
היא לא ממתינה לבהירות הרגשית. אז זה המפה, ופה בואו נעבור בזמן שנשאר לנו לעוד, פה, זה, הסתכלנו סליחה על רגע, אני הגנרטור, אומרת פה משהו טוב, כן? שנראה לי כדאי שתעשה עוד מפה אחת, כי אה, אחרת זה יהיה ממש ארוך, 4 מפות, אז מהמם. תבחר, וזהו. בסדר, אני עכשיו, מה שאני אעשה זה משהו אחר. אמ, בואו נסתכל, הנה, אני בקצרה רק אגיד פה, הנה, יש לנו מפה של מניפסטורית, כן? הסקרל פתוח, סקרל פתוח, ויש לנו מנוע מחובר לגרון, אז יש לנו מניפסטורית, מניפסטור, כן? הגדרה של מנועים, יש לה שני ערוצים שמחברים מנועים לגרון. עושה אותה למניפסטורית, סקרל פתוח, והמנועים מחוברים לגרון, מניפסטורית, ואצל מניפסטו האסטרטגיה באה שנייה, זאת אומרת, היא באה אחרי הסמכות. הסמכות שלה היא מתחילה את התהליך, כי אצל המניפסטו התהליך הוא בא מבפנים החוצה. לא כמו הגנרטור, הגנרטור הוא רספונסיבי, הגנרטור הוא מגיב קודם כל דרך האסטרטגיה, האנרגיה שלו מגיבה, כן? זה העוצמה שלו להגיב. המניפסטו הוא לא מתחיל, התהליך שלו מתחיל מהסמכות שלו. אנחנו מסתכלים על הערוצים שמפעילים את הסמכות שלו, משם מתחיל התהליך שלו. אז הסמכות שלה היא רגשית, כן? כל מי שיש לו מרכז רגשי, פאף, זה הסמכות שלו. כן? יש לנו היררכיות שונות של סדר, כן? של משקל אנרגטי שקובע את הסדר במפה של סמכויות, של הערוצים, של על מה להסתכל ועל מה לא, וכן הלאה וכן הלאה. הרבה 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 סדר, שזה בדיוק, הסדר הזה הוא עושה לנו את החיים הרמוניים, זה כל כך חשוב. אז הסמכות שלה היא רגשית, וזה שונה מהמפה הקודמת. פה זה איכות רגשית שנקראת מעבר. זה מאוד חווייתי, כן? זה גם מרכז רגשי מאוד חווייתי, שיש לו עוצמה להתחיל דברים חדשים, להתחיל חוויות חדשות והרפתקאות חדשות. זה מישהי שיש לה כישרון להתחיל כל מיני דברים, ללמוד כל מיני דברים, לא להישאר עם משהו אחד. זה נקרא ערוץ של מעברים, כן? Transitoriness, מעברים. הרפתקאות, לעבור משהו, זה ממש, זאת אומרת, הולכים להיות חיים מאוד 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 מעניינים, כן? ואיזו עוצמה, יש לה את הכוח להוציא לפועל את החוויות שבא לה לעבור. אבל היא חייבת להמתין, היא חייבת להמתין לבהירות רגשית, שזאת החוויה שאכן נכון לה, כן? היא לא יכולה להוציא לפועל כי היא מניפסטורית כל דבר, או, אז היא עושה כזה בלגן, כן? כזה בלגן. ו... ג'ק אוף אול טרייד זה נקרא הערוץ הזה, כן? ג'ק אוף אול, ג'ק של כל המלאכות, כן? זהו, תראו איזה זה. אז זה חייב להיות מדויק, וברגע, כן, ברגע שיש לה בהירות רגשית, אז האסטרטגיה אצלה, והאסטרטגיה של המניפסטו זה פשוט ליידע אנשים מה נכון לי בשביל שלא יפריעו לתהליך שלי. פשוט ליידע, אני הולכת לעשות את זה, ליידע את מי שיושפע מהתהליך כדי שלא יפריע לתהליך, כן? ואז יש לה פה עוד ערוץ מניפסטורי, עוד ערוץ מניפסטורי, גם המרכז הלב, האגו וכוח הרצון מחובר לגרון. וואו, איזה מניפסטורית תוצאתית, זאת אומרת, היא באה לפה לשים את הידיים שלה על המישור החומרי, כן, כשהיא עושה דברים, היא שמה את שני ידיים, יש ממש איכות של שליטה, ארגון, בשביל לתמוך. המהות של זה לשים את הידיים הזה בשביל להיות מסוגל to deliver, בשביל לספק את הסחורה ב, מתוך ארגון מרבי. כן. אז זה המניפסטו, ואני רציתי רק לנגוע בזה, ואני רוצה לעבור עכשיו, כי אני כן רוצה לנגוע בעוד מפה, זה המהות של התהליך שלו, כן? ו... אה, ובואו נעבור לעוד ערוץ, ואצלה גם, רק לסיום,
הפתיחות שלה, הכל מחובר אצלה יחדיו, כן? זה מה שעוד דבר ששונה שלא ראינו אצל המניפסטורית הזאת. כל הערוצים מחוברים יחדיו, זה נקרא הגדרה יחידה. הגדרה יחידה, הכל מחובר. ואז גם ההתניות שלה במרכזים הפתוחים אצלה. לא בשערים, אלא במרכזים הפתוחים, ויש להם את ההיררכיה של מי הכבד לקל, איזה מרכז הוא יותר מתנה. אז לא ניכנס. אני רק אגיד שזה מתחיל לעשות, להיאחז בהרגלים ואנשים שלא בריאים עבורה. כן? לעשות דברים שלא בריאים עבורה. בגלל זה היא צריכה להמתין לבהירות, אבל החלום שלה זה להיות ספונטנית, כן? החלום שלה זה להיות ספונטנית, כי זה המרכז של הספלין, של ספונטניות, מה בריא לי, מה לא בריא לי. היא לא יודעת מה בריא לה. היא צריכה ללמוד להמתין, למרות שהיא מניפסטורית. אז בואו נעבור למפה אחת של פרוג'קטור לפני שאנחנו מסיימים את הסקירה הזאת. הנה. פה יש לנו פרוג'קטורית, ופה אנחנו מגיעים לפרוג'קטור, אז אנחנו חוזרים, מה שמוביל אותנו במפה הזאת זה האסטרטגיה, כן? לא כמו המניפסטו, זה כמו הג'נרטור, רספונסיביות, ופה, ברגע, יש לנו פה מפה, זו מפה שהיא לא אנרגטית. לא אנרגטית זה לא שאין אנרגיה במפה, במפה הזאת גם יש אנרגיה, אלא אין הנאה עצמית. הסקרל שלה פתוח, כן? הסקרל שלה פתוח, זאת אומרת, אין עקביות של כוח חיים, וגם אין חיבור לגרון, אין מנוע שמחובר לגרון, אז אין הנאה עצמית. התזמון הנכון בא מתוך הזמנה, מתוך זה שמכירים את האיכויות שלה. האיכויות שלה מדברות תמיד, כן? האנרגיה מדברת, וההזמנה לפרוג'קטור זה האסטרטגיה. קודם כל צריכים להזמין אותה, לתת לה שטיח אדום בשביל האיכויות שלה, כן? זה ממש פריבילגיה של הפרוג'קטורים. זה סוג, זה הסוג הכי חדש, זאת אומרת, זה הקונפיגורציה הכי חדשה פה, כן? להתנהל מתוך הזמנה, וואו, תחשבו על זה, להתנהל מתוך הזמנה, לא הזמינו אותי, לא בעיה שלי, אני לא מגיבה לכלום, אני לא גנרטורית שמגיבה לכל דבר, אני לא מגיבה, זה לא הגיע אליי, אני משחררת. ואז כשמכירים אותה, לפרוג'קטורית הזאת יש יכולת הנאה יוצאת מן הכלל, כן? טיפוס לא אנרגטי שממתין להזמנה, אבל ברגע שמזמינים אותה, take care, כן? תשמרו על עצמכם, כי היא הולכת להניע את החיים שלכם. אז קודם כל אני מחכה שיזמינו אותה, והזמנה האמיתית שמכירה בתכונות האלה, שתכף נתאר, וזה מחבר אותה לסמכות שלה. זה מחבר אותה לסמכות שלה, והסמכות שלה היא, במקרה פה, היא זאת שמחליטה אם ההזמנה הזאת ראויה או לא בכלל. וזה הערוץ הזה, הערוץ שמחבר את מרכז השורש, שמתדלק את הספלין, מתדלק את המודעות הגופנית למה בריא לי, מה לא. יש לה תדלוק תמידי של מה בריא לי, דרך ערוץ שנקרא טרנספורמציה. זאת אומרת, יש לה תמיד אמביציה להניע דברים. להניע דברים קודם כל במישור החומרי, ולא רק במישור החומרי. להתגלות ככוח שיכול להזיז דברים. היא תמיד תזיז דברים. אתם רוצים טרנספורמציה, אתם רוצים גם בדברים הכי חומריים, כן? כי זה ערוץ שיש לו גישה למישור החומרי. נתקעתם עם דירה שאתם לא מצליחים למכור, משהו שכזה, היא תזיז משהו, היא תעשה משהו, יש לה גם את האינסטינקט החזק עם מי לעשות ועם מי לדבר ואיך לדבר בשביל לעורר טרנספורמציה. אז כשמזמינים אותה, אז הסמכות שלה היא ברגע, היא לא רגשית, הסמכות שלה היא במרכז הספלין הזה. זאת אומרת, אני יכולה להתקדם פה? אפשר להתקדם פה ולעשות טרנספורמציה או לא? זה נקרא הערוץ של העלמה המתחתנת, כן? העלמה המתחתנת עם מישהו שמקפיץ אותה בסטטוס החברתי. וזה יכול להיות גם בהקשר מיסטי, כן? זה יכול להיות גם בהקשר מיסטי, כוחות שיכולים לקדם אותה. אז אז הסמכות שלה פה, בשנייה עצמה שמזמינים אותה, באותו רגע אינסטינקטיבית, יש פה לדעת, וזה מאוד חרישי, כן? זה לא מנוע, זו סמכות שהיא לא באה מתוך תגובתיות של איזשהו מנוע, לא. זה ידיעה פנימית, גופנית, של
יש פה טרנספורמציה, או נגמר הסיפור. וברגע שיש טרנספורמציה, אז נכנס גם הערוץ השני, וזה וואחד ערוץ עוצמתי, זה ערוץ החניכה. אז תראו איזה פרוג'קטורית מתוקה שבאה, מחכה שיזמינו אותה, וברגע שמזמינים אותה היא מניעה לטרנספורמציה וחונכת אתכם, חונכת את הזהות שלכם, מגדילה מרחיבה את הרף של העצמיות שלכם לדברים שלא חשבתם, היא משנה את החשיבה בצורה עמוקה, כאילו אתם יכולים לחשוב על משהו שלא חשבתם, לא יכולתם לחשוב בצורה כזאת קודם, היא חונכת, כן? אז איזה עוצמה זאת. אבל היא חייבת שיזמינו אותה, אחרת זה יכול לצאת ממש ממש לא טוב. וכמובן, יש לה שער אחד שמחבר אותה, פה זה פיצול הגדרה, אז יש שער אחד שמחבר אותה, והשער הזה, זה השער, הנה, זה פה, זה שער 10. שער 10 זה השער שמחבר, זה פיצול הגדרה, כן? מחבר את הפיצול הגדרה, יש שני חלקים, וזה שער 10, זה השער של ההתנהגות של העצמי, ההתנהגות האינדיבידואלית שלי, איך להתנהג בחיים האלה, איך להתנהג בצורה שתאפשר לי לאהוב את עצמי, כן? איך להיות אני בחיים האלה. אז היא לא יודעת, כאילו, אני לא יודעת איך להתנהג, אני צריכה ללמוד איך להתנהג, איך אני אחנוך אותם, אני לא יודעת איך להתנהג, ואיך אני אתנהג, תראו איזה פתוחה היא. אני אתנהג בזה שאני אולי אתחבר לאנשים הרגשיים, כן? אני אמשך לאנשים הרגשיים, כי אני פתוחה רגשית, והאנשים הרגשיים האלה, כן? אני אמנע מעימות, כן? זו התניה הרגשית, אני אמנע מעימות, כדי ללמוד איך להתנהג בצורה שאני אוכל להוציא את הדברים שלי כראוי החוצה. ואני גם לא יודעת מה להגיד, כן? אני לא יודעת, הגרון שלי פתוח לגמרי, אני יכולה להגיד הכל, כן? תלוי מי. אז אני חייבת ללמוד איך להתנהג, אני חייבת למצוא איך להתנהג, אני לא יודעת איך להתנהג. תסבירו לי איך להתנהג, תגידו לי איך להתנהג, תדריכו אותי, ואז אני אולי, כן, הסקר שלי פתוח, אין לי מספיק אנרגיה, אז אולי אני, כן, אתמכר לאנרגיה של מישהו בשביל לדעת איך להתנהג, איך להתנהג. אין לי אנרגיה, אני לא יודעת מתי מספיק זה מספיק, כן? זה ההתניה של מרכז הסקרל הפתוח. אני לא יודעת מתי מספיק זה מספיק. וכל זה הולך אחרי, כן, כל האיכויות של המרכזים הפתוחים, ההתניות שלהם, הולכות אחרי איך להתנהג. אני לא יודעת איך להתנהג. אז אני לא יודע מתי זה מספיק, כי אם אני אפרוש באמצע, אני לא יכול, ופרוג'קטור צריך לדעת מתי לפרוש באמצע הרבה פעמים, לדעת מתי מספיק זה מספיק, וואו. אבל אם אני אפרוש באמצע, אני לא אמצא איך להתנהג נכון, ואני אפספס את ההזדמנות שלי, כן? כי הפרופיל שלה מחפש הזדמנויות, 2-4, הוא מחפש הזדמנויות. וואו, והיא יכולה לצאת כאילו בלי לשים לב, השתיים, אם היא לא שמה סייגים וגבולות דרך, תזמינו אותי. זה הפרופיל שלה דורש שיזמינו אותה, כן? זה פרופיל שהיקום יודע איפה היא גרה. היא חייבת להיות כאילו, לתת לאנשים באמת, לענות אותם עד שיגיעו וידפקו לה על הדלת, כן? ויגיעו אליה, כי היא מקרינה את עצמה מאוד חזק החוצה. טוב, וזהו, אנחנו בזה נסיים. אני חושב שממש זה מה שהצלחתי פה. אז שנייה, אני אחזיר את זה, בכיף. Stop sharing. שלום. אמ, יופי, יופי. טוב, אני מקווה הסקירה הזאת שעשיתי של המפות נתנה לכם איזשהו כיוון ותצאו מפה עם כלים ותובנות. זו הייתה באמת טעימה, כן? זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי, כן, לנגוע בהכל כמובן. ואני רוצה עכשיו לספר לכם כאילו מה אני עושה. זה כבר הרבה שנים שאני עושה, אני קורא מפות, ולא רק קורא מפות, אני גם מלמד אנשים לקרוא מפות ומכשיר אנשים, להדריך אנשים אחרים בתהליך הזה.
ו, וכל התהליך הזה הביא אותי להקים את הבית ספר לעיצוב האנושי בארץ, בשביל לתת מענה, בשביל לתת מענה לצורך הולך וגובר, כי כל החומרים האלה נמצאים בכל מקום, כן? וליצור איזושהי מסגרת מסודרת שבן אדם יכול להיכנס במקום מסוים ולקבל, כן? במסלול ההכשרה השנתי הזה, אנחנו מתחילים סמסטר אחד, אה, אנחנו מקבלים אנחנו מלמדים את מבנה המפה על כל חלקיה, כן? שאנחנו יכולים להיכנס לניסוי עם כל התמיכה האישית והמקצועית, ובסמסטר השני, שהוא הארוך יותר, אנחנו נכנסים ומלמדים איך לקרוא מפה בצורה מקצועית, מסודרת, ולהכשיר מדריכים, כן? אז אנשים ממש מחפשים את העוגן הזה בתהליך שלהם, כי אם אנחנו לא מדויקים, אנחנו טועים בעצמנו, וזה עולה לנו בשנים, וזה גם עולה ואם אנחנו קוראים למישהו אחר, אנחנו מטעים אנשים, וכל אי דיוק קטן פה, כי זאת מכניקה, זה לא פילוסופיה, זאת מכניקה, וכל אי דיוק קטן הוא מאוד משמעותי בחיים של אנשים. זה סוג של מדע, כן, באמת. אז המסלול הקרוב יתחיל בסוף אוקטובר. בסוף אוקטובר הקרוב אני רוצה להציע למי שזה מעניין אותו ורוצה ללמוד עוד, הנחה מיוחדת לכל המשתתפים כאן בוובינר הזה, למי שיחזור אליי בוואטסאפ עד מחר בצהריים, יום שישי בצהריים, תקבלו הנחה של 800 שקלים מהמסלול הכשרה השנתי הזה. ואתם לא צריכים להירשם, כן, עד מחר בצהריים, אתם לא צריכים להירשם, אתם רק צריכים לחזור אליי שאתם מתעניינים, ואז אני אתאם איתכם שיחת טלפון לשבוע הבא, ואז יהיה לכם את ההזדמנות להחליט אם אתם רוצים להירשם ולקבל את ההנחה הזאת של ה-800 שקלים. אתם תקבלו את הפרטים ואת ההקלטה בוואטסאפ. בנוסף, יש פה גם הרבה, חלקכם הם חדשים, המסלול השנתי כזה הוא גדול עליכם. אז אני רוצה להציע לכם בספטמבר, כן, הקרוב עוד יותר, את קורס היסודות המעשי, שזה קורס שמלמד את היסודות במפגשים פרונטליים, שיש לנו הזדמנות באמת להתחכך ולשאול ולהטמיע את כל הדברים האלה בחיים שלנו, כן, בחיים שלנו. ו... ואם זה מעניין אתכם, אז אפשר לקחת רק את הקורס של היסודות בנפרד ולקבל עליו הנחה של 10%. גם תחזרו אליי בוואטסאפ עד מחר בצהריים, עד כניסת השבת לכולם, מי שמתעניין במסלול הכשרה השנתי או בקורס היסודות, ותקבלו את כל הפרטים, כן? אחרי השיעור תקבלו את כל הפרטים. ועכשיו, לפני שנצא להפסקה, אני אעביר את המיקרופון לדנית, דנית טבע ברוך, והיא תבחר מפה אחת איתכם, ואחרי שהיא תבחר את המפה נצא להפסקה של כמה דקות, ואחר כך נחזור ואני אנתח אותה כזה, בלייב מה שנקרא. ואם יישאר זמן, אולי יהיה לנו אפילו זמן לשתיים, שלוש שאלות. בסדר? אוקיי, שומעים אותי? כן? כן, כן, שומעים אותך. סבבה. אז תראו, מי שרוצה להשתתף בתהליך שנבחר פה מפה של אחד מכם, שדביר בלייב ונתח אותה, הוא יודע את החומר כזה טוב שהוא שולף את זה, אז אנחנו נעשה דבר מאוד פשוט. קודם כל, חייב שיהיה לכם את התאריך לידה ושעת לידה מדויקת. ודבר שני, אה, אני מתנצלת, כן, אבל כאילו זה רלוונטי, ככל שיש פה בזום אנשים שהם כבר תלמידים ותיקים של דביר, שעברו איתו דרך, אז אנחנו מעדיפים לקחת אנשים שהוא טרם דיבר על המפה שלהם.
אז למטה בסרגל יש אופציה להרים יד בזום. אוקיי, מי שמכיר, מכיר, מי שלא מכיר זה בתוך ה-reactions, הציור הזה של הסמיילי, יש אופציה להרים יד, סימון כזה, הנה אני רואה שהרבה כבר עושים את זה. אז מי שרוצה שנבחר את המפה שלו ויש לו את התשת לידה והכל, שיעשה לי יד, ואני כזה אעשה פה הגרלה זריזה. אני אגיד לכם מיד מי זאת או זה יהיה. ומי שאני בוחרת, ירשום לי כאן בתוך הצ'אט שם ופרטי לידה. אני רק מיידעת אתכם שיש הקלטה לשיעור הזה, שהיא תשלח לכל מי שיש הרבה שלא יכלו לבוא לזום, אז מי שירצה לדבר, לעלות בווידאו, שישמעו את השם שלו, תיקחו בחשבון שזה מוקלט, כן? זהו. אוקיי, בואו נראה כמה ידיים יש לנו פה. מעולה. של, של, אה, כן, אני רואה שסימנת, את זכית לפי המספרים פה שספרתי אתכם, סבבה? אז בואי תרשמי לי בצ'אט את הפרטי לידה שלך. אנחנו נצא להפסקה, דביר כבר בהפסקה כמה דקות, אז בואו ניקח מעכשיו עוד 5 דקות, נחזור ב7:45, והנה, רשמת את הפרטים. דביר, אתה רואה את זה בצ'אט? את הפרטים שלה? נמצא איזה שנייה. אני אבוא לעזור לך. בסדר, אנחנו נצא, כן, עד 7:45, בסדר? ואז דביר יעשה את המפה של זה השם שלך, תגידי, ואני אפתח לך את המיקרופון. תנסי לפתוח. כן. שלי. שלי, אוקיי. כן. מעולה שלי. אז שם של, אבל זה שלי. סבבה. אני אוקיי. סוגרת את עצמי, את הוידאו והכל, אנחנו אז אני נחזור. יכולה כבר לתת לך את הפרטים או לרשום אותם? רשמת אותם. אנחנו לא, נתחיל. לא, לא, עוד לא רשמתי. זאת לא את שרשמת בתגובות? לא, לא. אה. אני אמרתי שרק את תרשמי בתגובות, כי רק את נבחרת. אז את יכולה לעשות אני את זה? ארשום, אז אני ארשום בתגובה? כן, אוקיי, 100%. יופי. אז פיפי, שתייה, ניפגש עוד 5 דקות. איזה כיף.
אוקיי, אנחנו חוזרים, והנה המפה שנבחרה להדגמה בלייב של שלי. אז אני מעבירה את השידור לדביר. אהלן, מקווה שכולם רואים את המפה ושומעים אותי. אה, שלי, בואי נבדוק שיש לנו את המפה הנכונה. אני תמיד אוהב לוודא, כל כך חשוב לוודא תמיד. אתם יודעים איזה תחושה זה, אתם בטוחים שאתם, יש לכם את השעה הנכונה ואתם בסוף אחרי הקריאה מתברר שעשיתם קריאה של הבן אדם הלא נכון. אז את נולדת ב-27 לדצמבר ב-1963, ב-1:38 לפנות בוקר בבאר שבע, נכון? אז אוקיי, אז אנחנו זוכרים, אנחנו נכנסים, אנחנו ישר רואים אנחנו מחפשים את המשקל במפה. אנחנו מתחילים במשקל של הגיבורה, כן? של דמות המסע של הגיבורה של שלי. אז אנחנו רואים קודם כל שהיא פרוג'קטורית. שלי היא פרוג'קטורית, וזאת אומרת, שלי צריכה להמתין לכוחות הנכונים שיכירו בה, ואז יכירו במה. ואז אני מסתכל איפה הסמכות שלה, כן? היא פרוג'קטורית, אסטרטגיה זה להמתין להזמנה, קודם כל. וזה זה הכימיה של החומר, כן? זה הכימיה שהיא מאוד נוקשה. המיינד הוא כל יכול, הכימיה היא לא, יש לנו עיניים חומות או כחולות, לא גם וגם, כן? אז, אה, אז, אה, הכימיה דורשת להמתין להזמנה, והיא פרוג'קטורית רגשית, וזה הדבר השני שהעין שלי הולכת אליו, ששלי פרוג'קטורית רגשית. זאת אומרת, יש לה את העוצמה הרגשית, הסמכות הפנימית שלה. וזה מה זאת אומרת, זה אומר כבר שהיא פרוג'קטורית שאין לה מנוס מלהיות עמוקה. אין לה מנוס, אחרת דברים לא עובדים בשביל שלי. היא חייבת להיות עמוקה. זאת אומרת, היא חייבת להמתין להזמנה ואז שהזמינו אותה סוף סוף, אז היא צריכה להיות קשה להשגה. כי היא קשה להשגה, כי היא רגשית ואין לה בהירות ברגע. אין לה בהירות ברגע. והערוץ שמפעיל את העוצמה הרגשית של שלי, כן, שלי היא ישות רגשית. שלי היא ישות רגשית, וזה הערוץ ה-recognition of feelings, זיהוי, כן, הכרה, הבחנה ברגשות, כן? זאת אומרת, כל התהליך של הרגשי של שלי הוא להבחין באיזה רגש ראוי כן, שעושה לי את זה, כן? איזה רגש עושה לי את זה באמת בשביל, כן? זה איכות מאוד חווייתית גם, כן? היה לנו הרבה איכויות חווייתיות במפות שהסתכלנו היום, אז זה גם איכות חווייתית, זה זה השורש שמתדלק, כן? שזה מתדלק תהליך רגשי של להכיר באיפה הלהבה הרגשית שלי נאחזת, במה הלהבה הרגשית שלי שנאחזת שאני רוצה לחוות. וכל התהליך פה הוא לקצץ את הענפים הלא נכונים, את הפנטזיה, זה חלק בעיצוב הזה, זה הפנטזיה. הפנטזיה, ויש פנטזיות שהן נועדו להישאר פנטזיות, ויש פנטזיות שהן נועדו, כן, אחת מהן יכולה להתממש, והיא תתממש בזכות העוצמה הרגשית שתבחין במה יכול, כן? והיא פרוג'קטורית, אז היא באה לפה לעבוד עם אנרגיה של אחרים, כן? אז היא תדריך אנשים אחרים, קודם כל, מהעומק הרגשי של מה שווה לה, היא תכיר, כן? היא תכיר כשהיא ממתינה. לפרוג'קטור רגשי מאוד קשה להמתין. אחת ההתניות הגדולות של פרוג'קטורים רגשיים זה שהם לא ממתינים והם יושבים על אנרגיה מאוד עוצמתית, כי האנרגיה הרגשית היא מאוד עוצמתית, אבל אין לה אאוטלט, כן? כי היא לא מחוברת לא לגרון ולא לסקרה. הסקרה זה גם הנאה, סוג של הנאה, איזה סוג של אאוטלט, אאוטלט אנרגטי, לא ורבלי.
אז הסקרל והגרון זה האאוטלטים, ואם הם לא מחוברים למנוע, אז כל האנרגיה הרגשית הזאת, היא צריכה שיזמינו אותה, אחרת היא נכנסת ברחוב ללא מוצא. והעוצמה הרגשית הזאת שלא ממתינים ל, לבהירות ולהזמנה, היא עושה הרבה בלאגן מסביב. כי האור של הפרוג'קטור זה האור החדה, זה האור החדה, שהיא גם סופגת את כל האנרגיות מסביב, והיא גם מאוד רגישה, אז היא סופגת את כל האנרגיות, ואז אם היא מתחילה להגיד משהו לפני הזמן, ואנחנו רואים שיש לשלי גם מיינד חזק, אם היא אומרת את כל הדברים שהיא מרגישה לפני שהיא הגיעה לבהירות, זה עושה בלאגן מסביב. וכפרוג'קטורית היא באה לעשות בכלל את ההפך. ואנחנו רואים שהערוץ האחר של שלי פה, הוא בעצם, הוא יושב בייעוד שלה, הוא יושב בשמש אדמה, הערוץ האחר. אבל אי אפשר להגיע לערוץ האחר הזה אם היא לא עוברת את התהליך הרגשי, העוצמתי, החווייתי, כן? החווייתי של מה מרגיש לי לחוות. זה לא משהו זה תהליך, בכל תהליך רגשי יש איזשהו תהליך כאוטי של כן, לא, כן, לא, בהירות, חוסר בהירות, כאב, עונג, כן, כל המקום הזה הוא מאוד מאוד חזק, כן, זה ערוץ ג'וסי, זה ערוץ ג'וסי, ו... ופה הייעוד שלה הוא בכלל איכות הגיונית, כן, זה במעגל ההיגיון, יש לנו כל מיני זרימות במפה, הוא בכלל במעגל ההיגיון, וזה ערוץ השיטיות שכבר שראינו היום. זאת אומרת, הייעוד של שלי זה בעצם לשרת, לשרת את, לשרת את כולנו בלתקן דברים בשביל לשפר. יש לה עין מאוד חזקה מה צריך לתקן. יש לה עין מאוד חזקה והיא מאוד נלהבת לשפר. יש לה גם איזושהי חיוניות, electricity, חשמל, של חדוות חיים, כן? שהשמש שלה יושבת על שער 58 בקו הראשון, שזה love of life, אהבת החיים, כן? אהבת החיים לתקן, כן? יש פה איזה פרדוקס, כן? כי זה יכול להיות ערוץ שהוא מאוד חד והוא מאוד לא שבע רצון מהקיים. אבל הוא אוהב לתקן, הוא נועד לתקן. אלה האנשים שבאמת השיפוטיות שלהם היא שווה משהו. אם הם ממתינים, כי זה איכות פרוג'קטורית, אצל פרוג'קטורית, אם היא ממתינה וממתינה כפול, כי היא צריכה לתקן רק מה שבבהירות הרגשית שלה שווה לה לחוות. אז היא לא מתקנת כל דבר, היא מתקנת משהו שגם יש שם איזו איכות רגשית ששווה לה להרגיש את התהליך תיקון הזה, ובזה היא יכולה לחוות את ההצלחה שלה בחיים על ידי שהיא משרתת אחרים, על ידי חקירה מאוד, והיא עושה את זה, היא חוקרת מאוד עוצמתית, זה 1-3, האחד הוא חוקר, והשלוש הוא trial and error, טעויות, היא עושה טעויות, היא מתחילה דברים, והיא שוברת דברים, היא מנסה דברים, היא יכולה להיות, היא רואה מה לא עובד. בנוסף לערוץ השיפוטיות, יש לנו פה היום הרבה איכויות של שיפוטיות. זה מעניין כי בשמיים עכשיו יש לנו הפעלה של שער 18, שזה שער התיקון, לעבוד על מה שהתקלקל, ואנחנו מקבלים הרבה מפות ש, שיש להם את החיות הזאת, את העוצמה הזאת לשפר. לעבוד על מה שהתקלקל, ופה זה לא רק בערוץ, הערוץ הזה זה גם הייעוד, הייעוד של level of life, למצוא את אהבת החיים מתוך השיפור התמידי והתיקון והחקירה התמידיים. עכשיו, כל זה יש זה מחובר ביחד, כן? התהליך הרגשי העמוק עם התהליך של התיקון, כן? הוא מחובר אחד לשני, אבל הוא לא מחובר למיינד, למעלה רחוק, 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 כן? זה פיצול הגדרה מאוד ברור, כן? הגדרה מחולקת לשני חלקים שהם מאוד רחוקים אחד מהשני, אחד למעלה שם, זה מיינד, והמיינד הזה, זה עוד פעם, זה מיינד חווייתי, זאת אומרת זה מיינד אבסטרקטי שמנסה להבין את החוויה האנושית, שמנסה להבין מה היה לנו פה, to make sense, כן, אנחנו רואים שיש בה שני ערוצים מאוד חווייתיים, פה זה מיינד שמנסה להבין את החוויה האנושית, תמיד, יש לה מיינד שהוא תמיד פעיל, כן, זה לא עכשיו, אל תחשבי, לא, היא תמיד חושבת, והשיעור הראשון
לכל מי שיש לו מיינד מוגדר, וגם מי שלא, אבל במיוחד מי שיש לו מיינד מוגדר כמו שלי, המיינד הוא צריך להתייחס אליו לא ברצינות. לא ברצינות, כי המיינד שלך הוא לא בשבילך, הוא בשביל אחרים. המיינד של כולנו הוא בשביל אחרים. זה המקום שאנחנו יכולים, המיינד שלי עכשיו הוא בשבילכם, כן? אבל הוא לא בשבילי, כן? המיינד של שלי הוא לא בשבילה. כשהיא צריכה להחליט החלטות, כל הידיעה המנטלית שלה, כל הבלגן שהולך שם, היא צריכה לשים אותו במחלקת הבידור, מחלקת ההשראה, מחלקת ההשראה והבידור. הוא לא קשור, הסמכות שלה רחוקה מאוד מזה, כן? הסמכות שלה היא בכלל רגשית, והסמכות שלה צריכה בכלל שיזמינו אותה בכלל, שהדבר הזה הוא תקף עבורה בכלל. לא הזמינו אותה, זה לא משנה מה היא מרגישה, זה בכלל עוד לא מחובר, כן? ההזמנה זה החיבור. אז פה למעלה, זה הערוץ הזה נקרא ערוץ של The Channel of Abstract, זה עיצוב של פעילות מנטלית מעורבת בבהירות. זאת אומרת, היא פעילה מנטלית, כן? שלי היא פעילה מנטלית, ומדי פעם יש כאלה איים, כן? אואזיסים של בהירות, של וואו, נופל האסימון, משהו פתאום, היא מבינה משהו, נופל האסימון. וכשזה בא, ברוך הבא. וכשזה לא בא, המיינד הזה יכול להיות האויב הכי גדול שלנו, שהוא מנסה לפתור את החיים שלנו, כן? אז המיינד הזה צריך להבין שהוא האחרון חביב פה, כן? הוא אחרון חביב, זה מיינד מגניב, כאילו, זה מיינד מעניין. להתייחס אליו ככה, כמו סרט טוב, כן? כמו סרט טוב, שהוא יכול מאוד לעזור, כן? אם שואלים אותך, כן? אם שואלים אותך, אז וואו, את יכולה להצטער בצורה ציורית, לחקור ולתאר את החקירה שלך, וזה עובד הכל ביחד, כשזה עובד, כן, שממתינים בסבלנות, אז מתוך הרגישות איזה חוויה אני נאחזת, שהיא נכונה לי בשביל לתקן את אותה חוויה ולעבוד על זה, בשביל לשפר, כי הזמינו אותי לזה, ואחר כך אני יכולה, מתוך זה, המנטליות, אני יכול להסביר לאחרים ולהתחיל להבין מדי פעם מה קרה פה, מה היה כל התהליך הזה. זה האנרגיה של שלי, כן? זה התיבת נגינה של שלי. וזה תמיד היא מביאה את האיכויות האלה, לאן שהיא לא תלך. עכשיו, יש לה פיצול גדול, אז הפיצול רחב, כן? אז בפיצול רחב, אנחנו מסתכלים לא על שער מסוים, כי יש פה הרבה יותר משער, כן? אז אנחנו מסתכלים, והנטייה היא זה לא מה שחסר בי, כן? משהו חסר בי, אלא זה חסר בהם. במקרה הזה זה חסר בעולם, כן? חסר, משהו לא בסדר פה, משהו לא בסדר פה. להאשים את הגורל, את העולם, את החיים, את הבני זוג, את הגברים, את הנשים, כן, את הממשלה, כן, זה. ובזוגיות, כאילו זה המקום, הלמידה הגדולה של פיצול כזה רחב של הגדרה, זה בעצם ללמוד לבטא את עצמי במה אני צריכה, לא להאשים, אלא להגיד מה אני צריכה, לראות, זה האיכויות שמחברות באמת את ההגדרה, אני צריכה ממך אותם, כן? אבל אני צריכה להביע את הרגשות שלי, לא להאשים, כי זה הנטייה יכולה להיות בעיצוב כזה. וכמובן שזה ילך אחרי הכל, כן? זה להאשים, כן? להאשים שאין מספיק אנרגיה, כי הסקרל הוא פתוח, ולחפש כן? זה כל המרכזים הפתוחים. מי אני, כן? מי אני? למצוא את עצמי, בשביל למצוא את עצמי אני אעשה הכל בשביל למצוא את עצמי, כי אז אני אדע שאני שווה משהו, כי האגו שלי פתוח, ואני לא יודע מה הערך העצמי שלי. אז כדי לדעת מה הערך העצמי שלי, אני צריך לדעת מי אני בחיים האלה. מי אני בחיים האלה. ובשביל לעשות את זה, אני אעשה דברים בלי לדעת מתי מספיק זה מספיק, ואני אעשה הכל בשביל למשוך תשומת לב, כי הגרון שלי פתוח, ואף אחד לא ישים לב אליי, כי אני לא יודעת איך לדבר, או איך להפסיק לדבר, כן, אם אני מתחילה לדבר ואני צריכה להוכיח, כן, שאני שווה משהו, אז אני אדבר, כן, ואני לא יכולה להפסיק, או שאני לא יכולה לדבר, או אני מפחדת לדבר, או שאני לא יכולה להפסיק לדבר.
אז כל המרכזים הפתוחים האלה מובילים כאילו את תהליך קבלת החלטות, כן, הם מוציאים, וזה לא בעיה, כל הדברים האלה לא בעיה, את לא צריכה למצוא את עצמך, את לא צריכה להוכיח את עצמך, את צריכה לדעת מתי מספיק זה מספיק, את לא צריכה לעשות בלי סוף, את לא צריכה להיות טיפוס אנרגטי, כי את לא תמיד זמינה אנרגטית, ואת יכולה להיות בשקט, זה בסדר, הם ישימו לב אלייך. הם ישימו לב אלייך, הם תמיד ישימו לב אלייך. הפרוג'קטור תמיד מקבל הזמנה בסוף. תמיד מקבל, והאנרגיה שלך, הרגשית הזאת, את חושבת שלא יבחינו בך עם האנרגיה הרגשית העוצמתית הזאת? בטח שיבחינו בך. אז, אז החוכמה היא להמתין לחוויה ראויה, למישהו שראוי בכלל לתקן אותו, לתקן אותו, כן, להדריך אותו, ולשתף איתו את כל התובנות שלך, בתוך החקירה האינסופית, כן, שלך, כי את חוקרת אולטימטיבית, כן? זה כל כך חשוב, בגלל שאת חוקרת אולטימטיבית, את כל כך, היופי שלך הוא בתהליך שלך. כמה שאת פרוג'קטורית מאוד פתוחה לאנרגיה של אחרים, ובאת להדריך אותם, אבל הפרספקטיבה שלך היא מאוד מתוך התהליך שלך. זה כל כך, כל כך, כל כך חשוב, כן? כל כך חשוב להיות מדויקת, כי אחרת את, את פשוט לא תראי מה האימפקט על אנשים אחרים, מה זה יוצר בלגן, את לא תראי את האחר, למרות שאת פרוג'קטורית, כן? שנועדה לי לעבוד עם האנרגיה של האחר, נועדה לראות, אבל רק כשהאחר מזמין אותך, כן? רק כשהאחר מבקש את זה. אחרת החקירה והשיפוטיות והראייה הנוקבת שלך היא יכולה פשוט להפריע, במקום להביא להרמוניה. אז זהו, זה בנגיעה. זה בנגיעה. אה, אתה רוצה לשאול אותה איך זה היה לה? אתה רוצה לאפשר זמן כן, לשאלה או כן, שתיים? בהחלט, בהחלט. שלי, כן, כן, אהלן. אני, אני נפעמת וזה מוכר, אבל זה מוכר בגלל זאת אומרת, אני בסיבוב השלישי של חיי, אז רק עכשיו אני רואה את זה, אבל אני ממתינה באמת עכשיו המון המון שנים, ואני מאוד שתקנית, אני אף פעם לא, אני לא מחוברת בטיק טוק וכל הדברים האלה, וואטסאפ וכל הדברים האלה, כי אני באמת לא יודעת איך להגיד את מה להגיד, ואם צריך להגיד, ובסוף אני לא אומרת. אז זה נכון לגמרי. ההאשמה מאוד מוכרת. היום, זאת אומרת, עכשיו אני פשוט תפסתי מרחק, אבל בצעירותי, נכון, תמיד אמרתי שהצבעתי באצבע על אחרים ופחות על עצמי, אז זה נכון לגמרי. ויש, אני, אני באמת כל הזמן רואה מה אפשר לתקן, ואני לא מעיזה להגיד, אבל אני כל הזמן רואה. אז זה לגמרי נכון. הם אני מזמינים פשוט, אותך לפעמים? מה? הם מזמינים אותך לפעמים? מעט מאוד. מה שכן אני רואה, שברגע שאני פותחת איזה שער, אני גרה בחו"ל, אז אני נורא ישראלית, אני אלך איפה שאסור, אני אעז, וברגע שאני פותחת את השער, הם מגיעים אחריי. תמיד. תמיד אני זאת שצריכה לתת את האות, שגם כאן, לכאן אפשר ללכת, את זה אפשר לעשות. אז כן. מהמם, בזה אני מרגישה שאני מעין לידר בלי לדבר, בלי קול. מהמם. פותחת השער לחוויה חדשה. כן, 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 אני ממש מרגישה את זה. אני יודעת שאם אני אעשה משהו, סתם אני אגיד לדוגמה, אם אני אה, בבריכה ילך לאיזשהו מסלול שאף אחד לא נוסע, לא שוחה בו, כי הוא לא ברור אם מותר, אני כמובן אלך לשם כי הוא ריק, ואז אחריי כולם יגיעו. יש לי את זה תמיד. מהמם.
ואת הקטע של הראש שאתה אומר זה נכון, אני תמיד לא יודעת מה אני אדריך, זאת אומרת אני לא אם אני צריכה להסביר לעצמי משהו, אוקיי, קראת, מה הבנת? אני לא מבינה. אבל ברגע שאני מסבירה למישהו משהו, פתאום אני כאילו מבינה את הקשר. אבל ההתלהבות אני לא יודעת, זה פידבק שאני שומעת מאחרים, שיש בי המון ילד, אני לא רואה אותו, לגמרי לא. והביקורתיות היא בעוכריי, אני מאוד ביקורתית, כן? אבל אני הבנתי לחכות לביקורת, וזה מאוד קשה, אבל אני עכשיו מנסה. את יודעת, אני תודה. למדתי רגע, כן, יש כאן פשוט כן, עוד משתתפים וזה, אולי בכל זאת ניתן זמן גם, כי כבר קצת אחרי 8, ניתן מקום וזמן לעוד מישהו, לפחות עוד מישהו אחד בסדר, שישאל שאלה, או... יש כאן אנשים נכון. שיש להם משהו לשאול, לא ברמה של לנתח את המפה שלכם, אבל כן ברמה על משהו שדביר עשה כאן, אה, או על כל דבר שקשור לניתוח מפות. הנה, מישהי כתבה לי כן, בוא נראה מיד. את יכולה להרים את היד שאני אראה אותך בווידאו? אני לא רואה אותך. את אומרת שאת כותבת לי. את רוצה שאני פשוט אקריא את השאלה שלך בלי שתהיי מצולמת בווידאו ותדברי? נכון, בסדר, היא רוצה שאני אייצג אותה, היא לא רוצה להיות מצולמת, אז אין בעיה. שנייה, הנה. או, שאלה מעולה, אני מקריאה אותה. לפי דעתי זה גם אחלה שאלה לענות ואולי לסיים איתה את השידור. אנונימית שואלת, האם יש התניות גם למרכזים מוגדרים? זאת השאלה. יופי, שאלה שאלה מעולה. נהדרת, כן, שאלה מעולה. בהחלט כן, בהחלט כן. במינוח של העיצוב האנושי, המינוח הוא מאוד חשוב, אבל ההתניות, זאת אומרת, ההשפעות באות מבחוץ והן מתדלקות, כן, המיינד הן מתדלקות את התהליך, כן, את התהליך הלא נכון, התהליך המנטלי שמוביל אותנו מהאנרגיה. אבל האנרגיה היא בעצמה יכולה לפעול לא נכון, כן. אז אם מישהו שיש לו סמכות רגשית, ערוץ רגשי, והוא לא ממתין לבהירות רגשית, אז הוא פועל לא נכון. וכשמרכזים מוגדרים פועלים לא נכון, הם עושים יותר נזק ממרכזים פתוחים. כי מרכזים מוגדרים יש להם עוצמה מולדת, כן? אז יש להם אנרגיה, כוח חיים עקבי. אז בעצם המרכזים המוגדרים, המופעלים בצבעים, יכולים לגרום יותר נזק כשהם לא עובדים נכון, כן? כשהם יוזמים ובמקום להמתין להזמנה וכן הלאה וכן הלאה, אז הם יכולים לעשות הרבה יותר נזק, כן? עם אגו, למשל למישהו יש אגו מוגדר, כן? הוא צריך לעמוד במילה שלו ולהוכיח את עצמו, ולהוכיח את עצמו, לקיים את המילה שלו, יש לו אגו מוגדר, מרכז לב מוגדר, אבל הסמכות שלו היא בכלל רגשית, למשל. הסמכות שלו לא מרגישה לעשות משהו, אבל האגו מנסה להתגייס בשביל לתמוך ולעמוד במילה שלו, אבל הסמכות אומרת, לא, אתה צריך לשחרר. אז אם הוא לא מקשיב לזה, אז אותו אגו, אותו כוח יכול לפגוע בו, הוא יעשה משהו שהוא לא נכון לו, וזה לא יעבוד עבורו, וזה יפגע בו יותר, כן? אוקיי, דביר, אתה אבל, רוצה שאלה אחרונה? יש פה עוד אחת. כן, עוד שאלה, יאללה. ואחרי זה נסגור. אני רק אומרת לכולכם, לפני שנסגור את השידור, כי שלחו פה בפרטי כל מיני הודעות ושאלות, אנחנו נשלח אחרי השיעור בוואטסאפ מסודר את מה שדביר הציע, את המסלול השנתי, את הקורס יסודות, את ההנחות. שלחו לנו שאלות על קריאת מפה, אז
בכל הלינקים האלה הם מובילים לאתר של הבית ספר, אז יש שם גם קטגוריה של קריאת מפה, ואפשר לפנות לקריאת מפה. הכל יהיה לכם, וההקלטה של השיעור הזה היא תעלה מחר, כי ייקח לה כמה שעות להכין אותה. כל שאלה או דבר שאתם רוצים ככה עוד מול דביר או מולי, אתם יכולים לכתוב לנו בוואטסאפ, ואני מקריאה את השאלה המסיימת שלנו. ככה, אוקיי. לגבי בהירות רגשית לפרוג'קטור, היא שואלת, האם זו תמיד הזמנה מבחוץ? נגיד עבודה, צריך להתפרנס. אז אם יש לי בהירות רגשית שאני חייבת לעבוד, ואין הזמנה מבחוץ, אבל זה כן Mhm. מגיע מבהירות רגשית, אז זה מבלבל אותה, כן? זאת אומרת, יש לה בהירות רגשית שהיא כן רוצה לעבוד, אין לה איזושהי הזמנה, מה, מה יש לך להגיד לה? נראה לי שהבנת את השאלה? בטח, בטח שהבנתי את השאלה. סבבה. קודם כל, אנחנו פוגשים את התובנות האלה באמצע החיים, לצערנו, כי אנחנו נועדנו לגדול ככה, כן? נועדנו לגדול, פרוג'קטורית נועדה לגדול מהזמנה להזמנה בעצם, ואז היא לא חווה את זה בכלל כאיזשהו מעצור, איזושהי בעיה. אבל זה לא ככה, ואנחנו מוצאים את עצמנו באמצע החיים וצריך להתפרנס וצריך לעשות דברים ואיך ממתינים להזמנה. אז זה תהליך שהוא דורש סבלנות, בגלל זה אנחנו אומרים 7 שנים של דה-קונדישנינג. אז בתהליך הזה, למשל, את צריכה לעבוד. את צריכה לעבוד. אנחנו צריכים לראות, את צריכה, אנחנו מורידים את הסמכות מהמיינד, כן, לרגשות. אוקיי, אני מרגישה שאני צריכה לעבוד. כן? אין לי הזמנה אידיאלית, לא הכירו, כן? לא הכירו בזה. אני מדברת עם חברים שלי, אני מסתכלת, עדיין גם בשביל עבודה רגילה, כן? גם בשביל עבודה רגילה או משהו, אני צריכה שיהיה איזשהו איכות שמזמינה, אחרת זה לא יעבוד. אחרת זה לא יאריך, זה לא יאריך אפילו בתור עבודה זמנית, כן? אז את יכולה לראות אם יש משהו שמושך אותך, משהו שמדבר אלייך, אבל לזכור כשאת נמשכת לאותו דבר, את לא ממש בפנים, כן? את לא ממש בפנים כי את פרוג'קטורית, אין מה לעשות. אז זה לא אידיאלי, אבל את יכולה לבדוק, כן? את יכולה, מה שנקרא, לשכשל, להכניס רגל למים, לראות, הם קרים, להוציא. ואולי כשאת שמה את הרגל במים, כמו פרוג'קטורית, לא כמו גנרטורית, כן? את לא באה עם כל האנרגיה ועם התגובתיות. את בעדינות שמה את הרגל ורואה אם משהו מזמין אותך, כן? אם מישהו מזמין אותך. בסופו של דבר זה תמיד באינטראקציות, בעבודה או בכל רובד, זה האינטראקציה עם מישהו שמזהה אותנו, משהו שמזמין אותנו, ואת רואה, וואו, אוקיי, זה לא הזמנה שמכירה באיכויות שלי איפה שהם לא היו, אבל היא מכירה במשהו אני רואה את עצמי שורדת פה, לתקופה. ואיך אני רואה את זה? אני מרגישה את זה, אני ישנתי על זה, כי אני רגשית, כן? את מדברת על סמכות רגשית. אני ישנתי ואני מרגישה שזה קורה לי, זה מזמין אותי. כן, לתקופה. זה עדיין לא הזמנה אידיאלית. הזמנה אידיאלית זה הזמנה שמגיעה אלייך. ובאמת עבודה, קריירה, לימודים, כל הדברים האלה לפרוג'קטור נבנים לאט לאט. גם ביחסים, זה לאט לאט. הזמנה נרקמת. כן, הזמנה לאט לאט נרקמת ממשהו שאת טובה בו ואת עושה אותו, ומישהו מתחיל לזהות אותך, ואז זה מדליק אותך, ואז את הולכת ללמוד בקטנה, ואז את לומדת בקטנה, ואז את רואה שזה natural, אנשים אומרים לך, וואו, איזה יופי, ואנשים רוצים שתקראי להם את המפה, סתם, דוגמא, אם את עושה human design או כל דבר. וזה מתחיל מפה, כאילו, את מתחילה לקבל הזמנה, וזה מתישהו, כן, הנסיבות לפעמים יוצרות הזמנה אמיתית, אבל אנחנו רוצים שההזמנה כפרוג'קטורים, גם אני פרוג'קטור, אנחנו רוצים שההזמנה תהיה כמה שיותר כתובה, שהמיינד שלנו יכול לדמיין הזמנה, לעזור לה, לפעמים יש כימיה, יש משהו, אבל אין הזמנה, אז אנחנו רוצים שיהיה כמה שיותר ברור, זאת אומרת שהאנרגיה תוציא את זה החוצה, מבחוץ, כן, כמו שאמרת, מבחוץ, כן, זה האידיאלי, ובתוך העולם, במפגש עם החיים, הוא לא אידיאלי, אבל אנחנו מבינים את המגבלה של המכניקה ומנסים כמה שיותר לא לשבור את החוקים של המכניקה בשביל לא לסבול. אז
התשובה הלא מושלמת לשאלה לא מושלמת, זה תהליך. בתהליך הזה באמת אפשר לאט לאט לדייק יותר. זה עונה על השאלה שלך? אה, כתבו פה תודה רבה, אז נראה לי שכן. כן, כן. כן, אז יופי. אז תודה לכולם. אני אתן לך לסגור את זה, כן? כן, כן, ממש ממש תודה. אני לא רגיל למונולוגים, אני רגיל יותר לדיאלוגים, אז זה מוזר לי, אבל נהניתי גם, גם מהבדידות ולראות את התמונות על המסך, זה קצת מרצד, החיות שלכם מרצדת אליי בחזרה קצת, אז זה קצת, אני לא מרגיש לגמרי לבד. וזהו, כמו שאני מקווה שקיבלתם משהו בעל ערך מהמפגש הזה, ומי שמעוניין ליצור קשר בכל הקשר של מה שאנחנו יכולים להציע, אתם תקבלו את כל הפרטים איך ליצור איתנו קשר. בסדר? אז זהו, חיבוק, תודה. תודה, ערב נעים לכולם.